טוב חברים, אני כאן, אני רוצה לראות לכם בית, בית מאלומיניום של אקסטל, הולך להיות מעניין, אז תשארו אותי. שלום תומר. מה קורה? הגענו לדבריה, אנחנו נמצאים בשכונת אקליפטוס, מה שאנחנו כרגע רואים, אנחנו רואים פרופיל 2200 בשפה של קליל, בשפה של אקסטל זה UH, אוקיי? אלה קבועים. זה לא זז, אוקיי, וזה... וזה נפתח. הזכוכיות, אם אני שם את היד, אתם מבינים את האובי. אנחנו מדברים על זכוכית 8, 24, 8. שניהם החוסמות, הוא זז. עם האצבע. כן. תן לי להזיז. חתיכת כנף. הצלונים שיש לנו פה בחוץ, זה של תוצרת חוץ, okay. גרמנים. מה שיש לנו פה, חוץ מהשבירה של הקיר, זה לא מעניין. יש לנו את ה-7500 כאילו של קליל, אבל זה למעשה אקסטל. יש לו שתי נקודות נעילה. אוקיי? כן. Okay? יש לו מנגנון, חשוב מאוד להסתכל על המנגנון, שהוא שלם, בלי אביזרים בדרך, בלי חלקים. אוקיי? שאם אנחנו נועלים עכשיו את החלון הזה, אין חופש. כן. מה המרווח? זה בידודית, נכון? כן. זה יש לנו פה 484. אוקיי. אוקיי? עכשיו, הטרסים האלה הם מאוד יפים. הם תכשיט בפני עצמו. הם לא זולים, הם יקרים. אוקיי, שאיזה חברה? אורטרס מייצר אותה, ועוד איזה חברה של כולכם שמייצרים אותם גם. אוקיי. זה דבר מאוד יקר. מה מיוחד בהם? זה סורג אמיתי. אוקיי. כאילו, תרים רגע את הטריס פה, תראה את היופי שלו, הוא קטן, וכשאתה מסתכל מבחוץ, נכנסים לך קרני שמש עדינים. זה מתאים לסריה הזאת כשעושים צלונים, שזה ייראה באותו מתכונת. אוקיי? תראה את היופי שלו. מדהים, לגמרי. וזה נקרא פתח שירות תחתון, אוקיי? קדימה, לא רואים ארגז. לא רואים ארגזים, בכלל. הפתח שלנו הוא פה, הוא מלמטה. אוקיי, זאת אומרת, אם יש תקלה... פותח פה, מתעסק איתו. הבנתי. אין שום בעיה. לא סיפור? אם היה סיפור, אולי הייתי עושה את זה. אוקיי. אוקיי? בואו נראה לכם עוד. אותו דבר כנ"ל, גם פה. האבי שיבר שאתם רוצים אותו, אחר כך נצא לבחוץ. אוקיי? אחר כך נצא לבחוץ. כרגע זה, אנחנו מדברים של כל הסלון פה, עשינו לו את הכל, בידודיות, אותו דגם, צלונים. מה, כמו המרחב של לפחות 20 פה, לא? כן, 24. 24. 24, כן. אוקיי? חדר שינה. זה חדר שינה. שעשינו פה משהו מיוחד, אוקיי? עשינו לו יחידה קבועה, שתי כנפיים פתיחה, יחידה קבועה 5500. כן. אוקיי? שתי כנפיים פתיחה, צירים סמויים. אין לנו פה צירים? כן. הוא נפתח. דרי קיפ. מדהים. אוקיי? עכשיו, היחידה הזאת היא, בשביל שרצינו שזה ישלים את הכל, אנחנו עשינו את הטריס, יורד עד לגובה הזה, מבחוץ מסתכלים, רואים נישה אחד מלאה. הבנתי. סגור? זה אותו דבר, כנ"ל. זה לא טריס נפרד, נכון? אתה פותח את הכל. כן, אנחנו עכשיו נראה אותו מבחוץ. כן. זה אותו דבר. זה צלון? תרים לנו את הצלון, זה גם יציאה לגינה. זה צלון, כמובן. זה גם צלון חשמלי, נכון? כן, עכשיו... זה יותר יקר מטריס רגיל? כאילו אם אני מחליף... שווה ערך, שווה ערך. אותו דבר, פחות או יותר? שווה ערך. לא הייתי אומר. שזה יציאה כבר פה ל... כן. כן. עבר רוחות, סערה. כן, לא קרה? עבר, כלום. של מי החברה הזאת של הצלונים? אבל אני אגיד לך מה היתרון שלו. אה? OPR, גרמני. אוקיי. בגלל שאנחנו שמנו לו פה גם את המסילות סמויות, אתה רואה? זה מסילה. כן. שהצלון יורד עליו. הבנתי. אוקיי? ופה יציאה ממש לחצר כבר. טוב, בדיוק, אבל... תראה את הגיל, עם המשקוף, עם הכל, עם הלקוחות, עם הכל. עכשיו, בוא תסתכל את מה שאמרתי לך על החלון ההוא,
שלמעשה אם אתה מסתכל עליו, אתה רואה אותו בקו ישר. הבנתי, זה החלון שראינו בפנים. בפנים. עכשיו אני אראה לך עוד חלון אחד קטן. כן, מגניב. אליפות. כן. והכל פה אקסטל. רק אקסטל. אין משהו אחר, רק אקסטל יש פה. נראה לי שעכשיו הפכת להם כיוון. סגרת אותם, כן. הנה, מתחילים לעלות עכשיו, נראה לי. סגרת ככה, רואה? זה נראה עכשיו ככה שזה ככה. כן, כן. זה תכשיט. סגור רגע. זה תכשיט. אוקיי, עוד יתרון אחד, אתה רואה? את המצב הזה שזה הפוך ככה? נכון. תעשה לו את המצב השני, ההפוך השני. זה אתה יכול לקבל אותם רק עם החברה הזאת. איך זה נקרא החברה הזאת? OPR. OPR, אוקיי. אוקיי, פצצה, יפה, תתחדש. עכשיו אני מראה לך בחדר שינה של הילד. פה גם יש עוד איזה רעיון קטן. בדרך כלל, אין מושג כזה שתי כנפיים פתיחה, דריי קיק. אוקיי. יש אחד שולט, אחד לא שולט. פה במקרה שלו עשינו לו שניהם דריי קיפים, אוקיי? אבל נאלצנו לשים עמוד באמצע. למה? בשביל שזה יוכל לתפקד. אוקיי. בשני, פה בא כאילו העמוד. הבנתי. אז אולי יכול. אז אם בן אדם רוצה, שיקח בחשבון שזה מה שיהיה לו. הבנתי. וזה דריי קיפ גם, נכון? דריי קיפ, צירים סמויים, אתה שם לב? כן, אין כן. כלום. כן. שוכב. יפה. תראה כמה יפה הטריס הזה. מדהים. שהוא קטן. כן. הוא תכשיט, הוא בפני עצמו. הוא משלים את כל היופי של הווילה. וכל הטריסים באותם סוגים, חוץ מהצלונים. כן. כולם? כל. אוקיי. ופתח שירות תחתון. הכל פתח שירות תחתון. הבנתי. ויש עוד איזה סטרט של 5-6 חלונות. גם, כנל. אין. 11 של אקסטל. אני אדבר בשפה של קליל אם יבינו, נכון? כן, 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 כן. ה-5500, אוקיי? זה סטרייט. אוקיי? זה סטרייט. כולם דרייטים. ומה, כאילו אופיס? זה אופיס. אופיס. כל הבית פה הוא אופיס, כן. אוקיי? כולם דרייטים. אוקיי? כולם. אין אחד פה שהוא לא דרייטים וגם פתיחה. אוקיי? וזה 7,000. 7,000 אופיס. כן. לא 7,500, 7,000. אוקיי? עם ידית. שזה הבן זוג. הבנתי. של כל הסריה. תצא. זה חלון שירותים. כמובן, אם אתה רוצה לצלם. גם דריי קיפ, למרות שאנשים מספרים. כן. שאי אפשר, אנחנו יודעים לעשות הכל. ממש יפה. טוב, הכל, חברים, זה... אני מקווה שנהניתם, מקווה שלמדתם, יש לכם שאלות. הכל עם מנוף פה. הכל, ברור. הכל פה נעשה עם עבודת מנוף, אז, עם הכנות. אחלה שבוע. הכל.